שלום, היום אנחנו בפרק 5 של עידו ועמוס, והיום אנחנו עומדים לכסח את הדשא. דם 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 עם הרוצח הזה. טוב, תראו, אנחנו מפעילים את הידית ככה, עושים ספורט. בפעם השנייה. בפעם השלישית פשוט מפעילים. כן, בפעם השלישית פשוט מתקדמים מאוד ועופים אחורה, ואחרי זה פשוט זה מפעיל. אז עידו יתחיל להראות לכם איך הוא מכסח. תרצח! תן לי! אוקיי, עידו עכשיו יצלם. היא נותן גז! כל הכבוד! תל אביב, יא חביבי, תל אביב! נו קדישה, יא לחמדה באוויר! אוי, רגע! אוקיי חברים, אז עכשיו זה התמלא, אז עידו יצלם ויראה לכם כמה יש בזה. אוי, איך פורח רע. וואו. אלוהים ישמור. לקבל? זה לא. חכו. חכו, תראו. זה הדשא שעוד נשאר בפנים. מה? התמלא. מה? התמלא. זה כבר התמלא עוד פעם? זה מתמלא מהר. תראה אבא. טוב, תביא, אני חוקן. קיצרנו? הכי חשוב, אתם יודעים מה? לדחוף את הידיים מתחת, שלא תרד לכם אצבע? אתם כן. יודעים, נכון עמוסי? אתם יודעים שאם זה יורד אצבע, זהו, זה for good, זה תמיד. לא, אתם יודעים, שאסור להוריד את הדבר אנחנו יודעים, זה מסוכן, יש שם סכין שחותך. הנה, בואו נראה להם את הסכין. לא. אני יודעת איך הוא נראה, לא להרוג. לא. בסוף ביוטיוב. כן, הנה. אבל יוטיוב, איך הגעתם לסכין? הנה, אתם רואים בפנים? פה יש את הסכין. טוב, אולי אתם לא רואים. אבל כי זה חשוך שם. כן. אבל בקיצור, כבר כיסחנו את הדשא, אנחנו מנסים. ואחרי שנסיים לכסח את הדשא, אנחנו נשחק כדורגל! מסי מבקיע את הגול! אוי יא. דה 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 דה. מה? אנחנו נלך, עושים את הגול, עוברים את מסי, עושים פלוץ, כולם מוחים. 0-0! אתה עוד הולך לחוק כדורגל? אוי לא, העולם מתהפך ל10 שניות! והעולם חזר. די עם הכדור. עידו, תראה להם איך אתה מקפיץ מעל עצמך. אוקיי. ככה? מעל עצמך. אי אפשר, זה כדור בלי אוויר. אתה התכוונת ככה? תראה איך אני מקפיץ מעל עצמי, תסתכלו, זה הדרך הכי טובה. בינתיים שאבא שלי מחבר. קטן! לא לשמור את הילד הזה. איזה גול! איזה גול! גול של מסי! פאול לשופט! יאללה, עידו. בואו נמשיך לצלם אותנו מכסחים דשא. אוקיי, עידו, צלם? כן. עידו, עכשיו אני מפעיל. סבבה עליו. צלם אותי. צלם. אוקיי. ועכשיו בואו נדלג על כל הקטעים של הספורט וישר. תורי עמוס. היה פה יודע שיש את סימוני ויש טבורכת דלו אוי
לעזאזל, תראו מה קרה פה. אלוהים ישמור. חכו, עידו יצלם את זה בזמן שאני מסדר. נו, למה לחבות? מה קרה? לא יצאתי לחבות, כמו שאני מסדר את זה. זו פנימה. היי. רגע. יאללה. וקטתי באדמה. היה בקולי. קדימה עידו! עידו, אל תחבא, אני אסדר. עידו, תצלם את זה בזמן שתסדר. אבא שלי גרוע בזה. זה מלא? כן. תראה? שנייה, זה נתקע לי. אז לא אתן. כן. וגם זה, אבא, אתה לא מחבר את זה טוב. פעם שנייה שזה נופל. כריח ירח. אב לירח. אבא תראה להם, תראו כמה. זה, הנה. דם! שבינתיים עידו יעזוב את זה בזמן שאנחנו נעלה ונשאיר לדיד גו. בוא עידו! עידו, בוא נשאיר לדיד גו! אני בא. Let it go! Let it go! ביי ביי! Fuck you! Let it go! Let it go! תראו איך עידו עושה את הטריק הכי מסוכן בעולם. עכשיו אצילות, תעשה את זה. איזה טרק! הופה! תקנו את זה! מי שיודע של זה מקבל זר. וככה. מי שיודע של זה מקבל... מתנה. אמרתי תכניס. הפעם תעשה את זה טוב רבא, בבקשה. טוב, נו, מה אתם רוצים? אוקיי, אנחנו עושים ככה, עשינו ספורט. לא עושים את הספורט! מטייל? עידו, אל תעשה את זה. נו. מה? תן לי! איה! אתה הורס לנו, תן לי. הנה, עידו יצלם אותי. עידו, תעזבי. צלם אותי. הנה, תראו. מה? אמרתי לך, נגמר הדלק. חכו. סתום דבר! את הדשא! מה קרה? טוב שנייה, אני... טוב, אז בגלל שהמחשכת דשא כבר לא עובדת. כושר!
די עידו. בינתיים שנייה. ועכשיו פעם שלישית. הפעלה! אמרתי הפעלה! עידו די, זה לא עובד! אמרתי הפעלה! טוב, אז